יעבדו חועמים וישתחוו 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 לכל איומים יעבדו חועמים וישתחוו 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 לכל איומים הווי גבילי אחיכו וישתחוו לכל נעימיכו הווי גבילי אחיכו וישתחוו לכל נעימיכו ויתן לך הוא אלוהי קיר מטל השמיים ויתן לך הוא אלוהי קיר מטל השמיים money order יעבדו חועמים וישתחוו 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 לכל יומים יעבדו חועמים וישתחוו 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 לכל יומים הווי גבילי אחיכו וישתחוו לכל בני מחו הווי גבילי אחיכו וישתחוו לכל בני מחו ויתן לך הוא אלוהי קיר מטל השמיים ויתן לך הוא אלוהי קיר מטל השמיים You can clap along, come on. Hey, השמיים ייתן לך הוא אלוהי קיר מטל השמיים ייתן ויחזר ויתן ויתן Thank you very much for that.